היום אני הולך ללמד אתכם איך להוריד ציטים. כמובן, ביקשתם המון זמן. אז בואו נמחק רגע את הציטים. רואים שזה ציטים. נכנסים לגוגל פאט, כותבים את הדבר הזה, צריכים את זה, ואז סלחו לי שאני משתעל. הולכים לפה, ככה, הולכים לכחול הזה, לוחצים על זה, כן, אם אין לכם בקרת הורים אי אפשר להוריד. מהי פעמות זה לא יעבוד לכם וזה יעשה לכם וירוסים. כמו שאתם רואים זה בהתקנה, ואני פשוט נחכה. הנה זה בהתקנה. והנה אתם רואים שזה בהתקנה. דודה מייל. המצב הוא פדו. עושה לכם את היום עם דודה מייל. לא יודע, זה שיר, זה לפעמים דודה מייל. עוד שנייה זה יורד, עוד שנייה זה בחצי מכמה. איזה לולבי, המצב הוא פדו. איזה דודה מייל. המצב עושה לכם את היום עם בדי, אופסי, אין לי כוח לחכות, אז אני פשוט הורדתי מפה, זה כבר ירד לי מפה, זה כל מה שהורדתי, כי תראיתי אם זה לא עושה לכם את זה פה, אבל אני הורדתי, אם הייתם עושים מורידים ואז היה לכם פה את זה, אז אני לימדתי אתכם מספיק, פה לוחצים על זה, ובואו ניס לכם ציטים, אם אהבתם, תעשו לייק ועוקב, אולי גם תגובה, וסתכלו, לי יש איזה סובג שזה נמחק, השחקנים זה נמחק את הבולסטאר, ציטים, את הבולסטאר המקורי בארצות אתם צריכים למחוק, סתם את הבולסטאר המקורי לא. יש לכם בהתחלה 10 כוכבים, ובום, לכן זה נמחק, אל תדאגו, כי אם תלחצו פה, ואז פשוט חלצו על זה, זה יעשה לכם זה בחיים, לא יודעים, גם אם תמחקו, רק שתקנו טלפון חדש, לא יעלם לכם השחקנים, וזה יביא לכם את כל השחקנים, כדי לכם לקנות אותם, פשוט ללחוץ עליהם ולקנות, במקום לעשות את זה. אם זה יהיה הסבר טוב, אז ביי, תסתכלו, אספת, שיש לי ציטים, ב1,000,000%, רגע, כן, יש לי ציטים, נכניס את זה לפה, טוב, בום, ביי.